השריפה הגדולה בדניה החרידה את התושבים שפתאום נאלצו להתפנות מבתיהם באמצע הלילה. מאוד נפעלתי, והרגע הראשון היה מה לקחת איתי, ופתאום הזכרתי מתי שלקחו אותנו הגרמנים, ואז התחלתי מאוד לראות ולפחד ולפקוד, כי פתאום אותו הרגשה שיצאתי לרחוב עם תיק קטן ביד, הרגשתי אותו דבר מתי שהפרידו אותי מהמשפחה האהובה שלי ועוזבת את הבית. אמא הראה אותי, חן, קומי כבר, יש שריפה. אני רציתי להסתכל, אמרה, עדיף שלא תסתכלי. מאוד נבעלתי וחשבתי שאבא ואלית נשרפו כי הם לא יצאו איתנו. זה די מפחיד פתאום באחד וחצי בלילה לחשוב שצריך לנטוש את הכל ולעזוב את הבית כמו שאנחנו. זהו, ומי יודע אם נחזור אחר כך ויהיה לנו בית. ברגע שניתן היה להגיע פה, למרות האש הערבה, כבר לקראת בוקר בשעה 3:30-4, אשתי ואני רצנו לבית הכנסת. בחוסר נשימה פתחנו את דלתות בית הכנסת, פתחתי את ארון הקודש וראיתי שברוך השם ספרי התורה נשארו ללא פגיעה. אז דבר ראשון שעושים זה מארגנים את הילדים, לא שוכחים את הכלב ויוצאים החוצה. זהו, נכנסים למכונית ומתחילים לנסוע. בדרך עצמה, לצידי הדרך רואים את הלהבות בגובה של שני בניינים, ואת יודעת שבצד הזה יש בית של מישהו שאת מכירה, ובצד הזה, ואת רואה שהעניין רציני. אחרי השריפה חזרנו הביתה, ובלילות אני תמיד ישנה עם אמא, ושיוצאת אני ישנה עם אח שלי. סבתא שלי איבדה זיכרון, וחשבה שהגרבנים באים לקחת אותנו, אז היא אמרה, שניקח את הילדים ונלך. בית הכנסת נמצא בתוך חורש שמשתרע על פני עשרות דונמים, וכל החורש בליל השריפה עלה באש וליחך גם את בניין בית הכנסת, אבל האש לא חדרה פנימה. איך אתה מסביר את זה? אין ספק, אנחנו רואים בכך נס משמיים. זה היה לילה קדוש, זה היה ליל הושענא רבה, כאשר אנחנו נמצאים בהשגחה עליונה. מוקרת יום שהלכתי לבית הכנסת, כי הייתה שמחת תורה ויזכור, כל הדרך בכיתי, כי ראיתי את העצים השרופות, והריח של האשן פתאום הזכיר לי, אותו האשן ואותו ריח, מה שהיה שם, שאימא שלי הצעירה ואחותי האהובה לי מצאו את מותם. זיכרונם יהיה ברוך. הגעתי לסף הבית הכנסת, ראיתי את הסוכה השרופה. אני החלטתי לליבי עם הרגשות הכבדות והעצובות שאני אברך גומר. אין לי ארץ אחרת, גם אדמתי בוערת, רק מילה בעברית חותרת אל עוד... ומה לקחו איתם התושבים בעת הפינוי? צמיחה לתינוקת ובקבוקים לאוכל, קופסה חדשה של מטרנה. אלבומים של תמונות, לקחנו כמה תעודות חשובות, איזה סוודר או איזה מעיל. לקחתי את התרופות שחשובות לי מאוד. לקחתי את הכסף, מה שלא היה הרבה, והתקשיתי מה שתחת הידיים. לא הספקתי לקחת כלום. אני יצאתי עם פיג'אמה ורק נעלתי סנדלים וברחנו. לקחנו את עצמנו, כל אחד ברכב שלו, ויצאנו. תתיק את המפתחות של האוטו ואת התכשיטים שלי. את השכנה שלי. באמת נכון. ומה יקחו אם שוב יעמדו במצב דומה?
את התמונות, את הסרטים, את כל המזכרת של המשפחה. גם כן, את התיק ואת המפתחות של האוטו. גם אלבומים, ואולי טיפה בגדים. את האלבומים שאספתי החשובים ביותר בשלושת התיקים האלה. אני חשבתי שצריך לעשות מין ערכת בריחה כזאת, כמו שהולכים לבית חולים לפני לידה, שהתיק מוכן קטן כזה ליד היציאה. בפעם הבאה אני אקח את מומו שלי.